חבר'ה, אנחנו שולטים מעל 50 שנה על מיליוני פלסטינים בכוח הזרוע. זה לא באחריותנו. ברור שזה באחריותנו. חברים, אתם מוזמנים להיכנס. אני דני, בן 32, מיוקנעם עילית. יליד ברית המועצות, עליתי בגיל 2, שירתתי 5 שנים באגף המודיעין בצה"ל, היום אני רב סרן במילואים. שלום, אני שי אילוק. בדיוק עברתי את מבחני לשכת עורכי הדין, אחרי התמחות בזכויות אדם. קוראים לי נופר, אני בת 28. חזרתי לישראל אחרי שליחות של 3 שנים בארצות הברית, ממש לפני 3 חודשים. אני ליאב, בן 32, מקיבוץ כיסופים, מנהל פרויקטים בקיבוץ אלומים, אבא ל4. שלום, שמי אריאלה, עורכת דין ומאמנת אישית. שמי יוחאי אנסבכר. בעבודתי אני עובד במשרד אסטרטגיה ויחסי ציבור. נשוי טרי, 4 חודשים. אם אתם מסכימים עם האמירה הבאה, תתיישבו במעגל. אני מתרגש לקראת מה שהולך לקרות היום. טוב, אז מישהו צריך להתחיל לדבר, אני מניח. זה הפורמט. כן. יהיה מעניין באמת לראות האם אפשר לצאת מאיזושהי קונחייה מוכרת של שיחות סלון, ולייצר איזשהו תוכן שהוא קצת שונה, ואני חושב שהוא כל כך חסר היום לחברה הישראלית. אני סקרנית בעיקר, אני לא מתרגשת, באמת לא מתרגשת. מאוד סקרנית ונשמע לי מעניין. אני עוד מבקש ממי שלא הסכים להצטרף. אני חושב שהשתתפתי בעשרות מעגלי שיח. יש איזו תחושה שמי שבא לשיח בא לנקות את המצפון שלו, הוא לא באמת. זה קצת כמו יש לי חברים ערבים. המפגש הוא אמצעי, הוא לא המטרה, ואנחנו שוכחים את זה. אני חושב שהצד שלי מיוצג באופן מוטעה בתקשורת. כולם. טוב, מה זה ברור, לא? שמה? שהתקשורת שמאלנית. מה זה שמאל בעיניך? זאת שאלה מאוד מאוד גדולה. אני רואה אותך ימני, אני אומר, הוא כנראה בעד ארץ ישראל השלמה. לא. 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 אוקיי? כשאתה מסתכל עליי, שמאלני. כן. מה אתה חושב? אנשי ימין מסתכלים על המציאות כפי שהיא, ואנשי שמאל מסתכלים על המציאות כפי שהם היו רוצים שהיא תהיה. ובפער הזה, בין המצוי לרצוי, לדעתי יש המון נאיביות. אין באמת זווית אובייקטיבית. התקשורת הפכה להיות איזה פייק ניוז גדול. שזה בעל חברה כלכלית בכלל, שיש לו ממש, אינטרס. אני חושב שהשמאל הוא לא שמאל כמו שהם מציגים אותו. הימין הוא לא ימין, לפחות הרוב המוחלט שבו, לא כמו שמייצגים אותו. יש עובדה שאנחנו 6 אנשים נורמטיביים, בדעות שונות, וכולנו מסכימים שהתקשורת שאמורה לייצג אותנו ואת הדעות שלנו ואת האמירות שלנו, לא עושה את העבודה שלה. הפייק ניוז, אני חושב שזו תוצאה כללית של המטרה מקדשת את האמצעים. שיש איזושהי מטרה והכל כשר פה. זה עצוב לי. הכל כשר הזה, הוא בא גם מהמחנה שלי, הוא בא גם ממחנה אחר. אני חבר ועד מנהל של תנועת לוחמים לשלום, שיוזמת את טקס הזיכרון הישראלי-פלסטיני כל שנה. אני הולך יחד עם פלסטינים, לדבר עם מכיניסטים. חבר'ה, הפייק הזה הופך לנרטיב. הוא רוקם בראש של צעירים, הוא רוקם עור וגידים, זה נהיה אמת, והוא מערער את היכולת לדבר. לא ארץ ישראל השלמה? אתה לא מאמין בהחלת ריבונות? מאמין בהחלת ריבונות, כן. סתם, זה חדש לי כל העולם הימני הזה. ארץ ישראל השלמה זה גם 2 גדות לירדן. יש לי אמון בממשלה הנוכחית. אף אחד לא בא, אף אחד. זהו, לא יהיה לי חברים אחרי השאלה הזאת. נורא קל לנו להיות נורא דיכוטומיים בדברים האלה. אם אני מאמינה באנשים האלה, אם הייתי רוצה שהם ידברו כמו שהם מדברים, סביר שהתשובה תהיה לא. אבל אם יש לי אמון שממשלה שתפקידה היא להטיב עם חיי האזרח, עושה את זה כרגע? כן. אני לא מרוצה בכלל מהממשלה הנוכחית, אני חושב שזאת ממשלת שעטנז.
אני כבר מעדיף בחירות רביעיות. על פי הסקרים, למחנה הימין שוב פעם יהיו יותר מ-60 מנדטים, ואני מקווה שאולי זה לפחות ידחה את הסבב הבא. אני חושב שאם הוא היה הולך, אז לא היו 3 מערכות בחירות. אבל, מצד שני. תראה, זאת כן. אמירה מאוד מעניינת, וגם חשוב לי להגיד פה משהו. השמאל רידד את האג'נדה שלו לרק לא ביבי. ולכן כל המסר שאנחנו שומעים משמאל זה ביבי, ביבי, ביבי. הפכו את ביבי מעוד איזשהו כלי משחק, שאומנם יכול אולי להשתנות או להיות מוזז, למשחק עצמו. ובמצב שביבי הוא המשחק עצמו, אז אין מה להתפלא שהימין מתגייס מאחוריו, כי ביבי זה פתאום הפך להיות המהות של כל ההתנגשות בין ימין לשמאל. אני מתגעגע לה שנחזור לימין ושמאל, לוויכוח על ימין ושמאל. תראה, גם בימין, דברים אחרים. יש הסכמה, אני חושב, דרך אבל דבר אחד, שמי שיבצע חילופי גברי בימין, יהיה הימין עצמו, ולא הפגנות שיבואו מנגד. ביבי נתניהו, מעלותיו, אנחנו בסוף היום מגיעים לקצה שהרבה אנשים יש להם קשיים עליו, ובצדק. אבל צריך לזכור מי האיש, והוא אדם גדול, והדבר האחרון נגיד שהייתי רוצה זה שהוא יסיים בבית סוהר, הוא יסיים כי זה בעיניי ביזיון גם ישראלי. אבל יש שלב שבו אתה צריך לרדת מהבמה, בשביל להעניק למשהו אחר לקרות, יש משהו שהכיסא שלך הוא כבר הופך להיות, ויש תחושה כזאת, אני חושב, מיאוס בעם, שכולנו, אני חושב, אולי לא את, מסכימים עליו. כואב לי אבל ביבי נתניהו לא הפך אותנו להיות אויבים. אין לו את היכולת, אין לו את... למה את אומרת את זה? המעלה אם הכי הוא גדולה קורא שלו. לנו בוגדים, אז הוא לא... אבל אני חושבת שאחריות אישית היא לא פחות חשובה. סולידריות חברתית, זה טוב ויפה שיהיה לנו הנהגה שמקיימת אותה גם. הייתי רוצה לחיות בעולם כזה, אבל היא בסוף הפנים שלנו, היא הראי שלנו. איך שאנחנו נהיה, זה מה שיבחר כלפי מעלה. ביטחון הוא הערך החשוב ביותר במדינת ישראל. מדינת ישראל בפרספקטיבה היסטורית היא משהו מאוד ניסי וגם מאוד קצר טווח. ואם אנחנו לא נשמור על הביטחון שלנו, אני לא חושב שיש ערובה לזה שאנחנו נמשיך להתקיים הרבה שנים, במיוחד כשהאיומים הם גם קרובים אלינו וגם איומים אסטרטגיים מכיוון איראן. שאלת הביטחון, שאגב היא גם זו שגרמה לי לעבור ימינה, קשה לי להביא להצדקות לוגיות, מלבד הברורות מאליהם, אבל אצלי זה תמיד בסוף נופל על ציר הרגש. ואני זוכרת את עצמי הולכת ברגל ומסתכלת ימינה ומסתכלת שמאלה, להבין האם קורה משהו, יכול להיות שיצוץ לו המחבל הבא. אני חושבת שזה הרגע שבו אמרתי, ביטחון מעל הכל, כי כשאנחנו נפתור את הסוגיה הזאת, אז גם הסכסוך הישראלי-פלסטיני חייב להיכנס לתוך הדבר הזה, וזה בעיניי הנקודה הכי משמעותית שצריכה להיפטר למדינת ישראל היום. נקודה רגישה בתור מי שמתכנן להיות עורך דין לזכויות אדם, המילה ביטחון היא פשוט המילה שמחריבה לנו את הקריירה. פשוט ככה. צורך ביטחוני. אתה רוצה לשכנע שופט? צורך ביטחוני. אתה רוצה את היועץ המשפטי? צורך ביטחוני. אתה רוצה בית אל, ההתנחלות. המדינה אפשרה לצרכי ביטחון להקים. והנה בא בבית המשפט גורם צבאי בכיר ואומר, לא צריך את זה בשביל ביטחון, הם איכשהו גררו אותי. ואז בית משפט אומר, אם זה לא צורך ביטחוני, אז אין. ואז כל המדינה קמה על בית המשפט העליון. אנחנו לא יודעים מה נעשה מאחורי הקלעים עם כרטיס ההצלה הזה. אנחנו לא יכולים להשלים עם זה שאפשר לעשות, אין שום גבול בשם הביטחון. ברור שצריך ביטחון, גדלתי תחת האינתיפאדה השנייה. אני יודע מה זה, אנשים בגילי שפתאום נהרגים בפיגוע ונרצחים בפיגוע, ולאבד את זה כמה שנים אחרי, אבל בתור מי שרואה מה עושים בשם הביטחון, יש פה התמכרות על סטרואידים, וצריך לנקות אותה. אני דווקא יכול להגיד שמהשירות שלי, שאני גם ממשיך לשרת במילואים כקצין מודיעין, אני נתקל בהמון גבולות שאנחנו שמים לעצמנו, ומבטלים תקיפות ומבטלים מטרות, כדי לוודא טיל יפגע וירוג רק את המחבל ולא חלילה מי שמסביבו. מכוונה טובה או מידיעה שיש על זה ביקורת שיפוטית? זה גם לא, שאלה. אני חושב מכוונה טובה. מכוונה אני חושב טובה. מכוונה טובה, ואני בהחלט חושב שצה"ל הוא הצבא הכי מוסרי בעולם, ומדינת ישראל היא עושה יותר מדי, יותר מכפי שהיא צריכה לעשות, ופוגעת בביטחון של האזרחים שלה כדי לתת מענה לשיקולים שאתה דיברת עליהם.
זה קושי בלתי מוגבל, כי תמיד אומרים ביטחון, ואין לך מה להגיד על זה. מעמד צד אחד. אתה לא יכול לדעת גם אני מה הולך נכון. עליך מעמד צד אחד. בעיה אמיתית. אני חושש להמשך קיומה של הדמוקרטיה במדינת ישראל. אתה רואה דמוקרטיה שאמורה להיות מורכבת מרשות מחוקקת, שופטת ומבצעת, ואתה רואה מלחמה של זה בזה. כשיש מלחמה בין זה לזה, אז יש סכנה לדמוקרטיה, כי זה יכול להתפרק. בעיניי, דמוקרטיה כיום היא האלטרנטיבה הכי טובה שיש לנו. אבל נראה שהיא לא עובדת יותר, וזה לא רק בישראל, זה בעולם כולו. מדאיג. זה מדאיג? זה מפחיד אותך? כן. למה? עידן הפייק ניוז מאפשר לשנות את התפקידים של המוסדות, גם אם התפקיד לא באמת השתנה. אנחנו יכולים לעשות מניפולציה במציאות באיזה אופן שאנחנו רוצים. אולי הגיע הזמן להפסיק לשחק בכאילו. אבל גם מתוך מה שאמרת, רגע, יכול מה להיות זה שאתה צודק, כאילו? אבל מה? לפני שאתה מפסיק לשחק בכאילו, שמישהו יציג אלטרנטיבה יותר טובה. זה אני מסכים איתך. אז אני לא מפחדת. אני סומכת על התהליך. אני סומכת יש מין trust the process. באופן אישי אני בכלל לא מבין על מה הדיון של סכנה לדמוקרטיה. אני באמת, זה זר לי כל כך, זה אפילו קצת מצחיק אותי. אני רואה שכולם אומרים מה שהם רוצים להגיד, חופש הביטוי נשמר. יש כאן ריבוי דעות, ודווקא הליכוד שמאשימים אותה בתור המפלגה החשוכה, היא אחת המפלגות שמקיימות פריימריז פחות או יותר תקינים. זה למה? אני גאה להיות ישראלי. מאוד גאה להיות ישראלית. מה אני אגיד? זה טבוע בי. גם אם אני לא מסכימה עם מה שקורה עכשיו, ואני ממש לא מסכימה עם מה שקורה עכשיו, ואפילו מתביישת, אני מתביישת פרסונלית. אבל בכל המהות של להיות ישראלית, אני מאוד גאה, אני לא שוכחת מאיפה ההורים שלי הגיעו, ובעקבות איזה מלחמה. אני חייבת להגיד שזה ממש מרגש אותי מה שאמרת, כי אני חושבת שפה נקודת המחלוקת. הם לא אוהבים את ישראל והם לא גאים בישראל כמו שאנחנו. אנחנו השמאלנים לא אוהבים את ישראל. כאילו זה מה שמדובר. חסר לכם אחד, אני מזכיר. קלון על המצח. לגמרי. אני מבחין בין האם אני אוהב להאם אני גאה. אנחנו גדלנו פה על אהבת האדם, על שוויון. אנחנו שולטים מעל 50 שנה על מיליוני פלסטינים בכוח הזרוע. הדבר הזה הוא בתקשורת, הוא אפילו לא במרכז השיח כאן. ואני כחייל הייתי הפנים של הדבר הזה בחברון, בעזה, וזה מקור לבושה גדולה לי, ואני חושב שגם למדינת ישראל. אני חייב... ומה עם הקונטקסט? תשמע, הגדרת פה את הוויכוח הכי גדול שבתור שמאלני יש לי עם השמאל של היום. כי אם אתה תשפוט את ההיסטוריה, מי שתמיד היה שוחר השלום, שוחר הפתרון, תמיד הייתה ישראל. זה נותן לנו את הפריבילגיה לוותר? לא, חלילה. אבל אני יכול להבין את הסלידה שיש מהשמאל, כשההגדרה השמאלנית המרכזית היא לא בואו ננהיג פה פתרון, או בואו נמצא מה הפתרון הנכון, אלא יש עם פלסטיני מסכן וזה אשמתנו ואנחנו לא בסדר, כשההנהגה הפלסטינית ב-48, ב-94, ואחרי זה גם ב-2000 וב-2008, הייתה לה את ההזדמנות לגרום למיליונים האלה להרגיש יותר טוב, וגם שתהיה להם מדינה, והם בחרו באינתיפאדה, פעם אחרי פעם, ואני שמאלני, ואני מגדיר את עצמי שמאלני. זה לא מוריד מאיתנו את האחריות, לא להפסיק לנסות. זה לא מוריד מאיתנו את האחריות, לא. אבל אני רוצה הנהגה של שמאל, שתבוא ותגיד, אני עכשיו רוצה פתרון ושלום, כדי שלנו יהיה יותר טוב. ואם להם יהיה טוב יחד איתנו, מצוין, נפלא, ואני בעד זה. אני בתור לוחם, לא אגיד לך שלא הזדעזעתי במציאות שבה אני נכנס לבית באמצע הלילה, אני צריך לעצור מבוקש, הילדים ישנים בלי גג באמצע הבית, ואתה אומר לעצמך, תראה, יש פה משהו לא תקין. גרמתי לך לשבור שתיקה. לא, יש פה עוולה כואבת. אני דווקא מסכים עם זה שזה אחריות שלנו ולא של הפלסטינים. אני הייתי רוצה בתור מדינה מתוקנת לייצר תיקון לעוולה הזאת, אמיתית, אחי, אני אומר לך את זה בלב שלם. אבל ראש סדר העדיפויות שלי, ואני לא מתבייש להגיד את זה, קודם כל לדאוג לחייל הישראלי, לפני שאני אדאג לאח של המחבל שאני יוצר... זאת הסיבה שאני מתבייש. כי למה זה אתה מה מתבייש? שאנחנו בסוף. דואגים קודם כל לעצמנו? כן.
הופתעתי היום מתגובה או דעה של מישהו אחר. אני קודם כל הופתעתי לשמוע 3 גוונים מאוד שונים של שמאל, מאוד הטרוגנים לדעתי, שלושתכם. במיוחד הופתעתי לשמוע את המונולוג שלך, ליאב, לשי. אני ממש שמח לראות שיש בסיס כזה בשמאל, שאני לא יודע עד כמה הוא נפוץ, עד כמה הוא רווח. הוא כנראה השמאל שהקים את המדינה, דרך אגב. ואני שואל את עצמי איפה הוא היום. הצד השני הזה שאנחנו יכולים לנהל איתו שיח מתוך הסכמה מאוד בסיסית על היסודות. אני לא יודע אם הופתעתי, אבל שמחתי כי אני מסתובב עם הרגשה כזאת. שלמרות מה שאמרנו קודם, שכמה התקשורת שולטת וכמה המסרים הם זה, אני מגלה פה את הדור שלי, ואני מרגיש שאנחנו לא אוכלים את זה. כאילו, וזה משמח אותי. הגיע הזמן שנשתלט על ההגה. מימין ומשמאל. אם זה משהו מאוחד, אם זה משהו שהתנגח אחד בשני, משהו שהוא עוצמתי יותר. וזה התקווה שלנו, ושמחתי. אני חושב שקצת אתה הפתעת אותי. כאילו, הרגשתי שאתה קצת מאוכזב. אני מרגיש שמה שאנחנו צריכים בתור חברה ישראלית היום זה אנשים שמצד אחד בוער בהם המקום של זכויות אדם, אבל הם מחוברים קודם כל לקרקע הישראלית, ולחזון הישראלי ולמציאות הישראלית, אבל הם גם ייתנו את הסעיף שלהם וילחמו בשביל טוב יותר ובשביל להרחיב את המוסר, בוא נקרא לזה ככה. אז אני אצא ממה שאתה אומר, בסוף כל שנה בטקס יום הזיכרון הישראלי-פלסטיני, יש לי איזה רגע כזה, ממש כמה דקות לפני הצפירה, שאני הולך לאיזושהי, יש שם גבעה כזאת, ואני פשוט עומד שם כל שנה, קבוע, מסתכל על ההפגנה נגד, ומשהו בפנים שלי נחמץ. ואני אומר את זה כי הישראליות הזאת, הדבר השורשי הזה, בסוף הוא חשוב לי. ואני מבין אותו, והוא יקר לי, ואני כן חושב שגם זה המקום... אז סיימת כל כך יפה, כאילו... מקסים, לא, זה... לא הצטרפתי מכיוון שלא הופתעתי משום דבר. אולי בגלל גילי המופלג, אולי בגלל שאני לאורך כל החיים מחפשת את הצד השני, מחפשת לשמוע אותו, מחפשת להבין. אז אני שואלת, איך אני אדע? אני לא מנחשת, אני לא מחליטה בשביל האחר, ואני שומעת אותו, וגם את הדעות הימניות ביותר. אני לא, כל אחד אני כל כך מבינה מאיפה הוא בא. בקיצור, לא הופתעתי. תודה רבה, חברים. תודה. תודה. אפשר לעשות כזה בשביל התמונה. כבוד חברים. יאללה, תודה. מדהימים אתם, באמת. שאלה מה תעשו מאיתנו עכשיו. מאוד תרבותי ויפה, באמת.